ובישראל אנחנו די שונים בנוף הזה. היית מצפה שמעבר חצייה יהיה איזשהו קלף בטוח, זה לא קורה. בוא ננסה להבין למה ומה קורה בעולם. אסף זגזג, כתבנו לענייני תחבורה, אנחנו נתחיל איתך. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אמרתי תראה. מטווח, אולי הגזמתי או שלא הגזמתי? לא הגזמת, אנחנו נמצאים כרגע ביהוד, אפשר לראות מאחוריי סוג של מעבר חצייה, אפשר לראות כאן שהוא לא בדיוק מסומן, גם מעבר לצומת הזה אין מדרכה שאליה אמור הולך הרגל לחצות, אנחנו מדברים על נתונים חמורים מאוד, 31 בני אדם נהרגו מתחילת השנה, הולכי רגל בתאונות דרכים, חלק משמעותי מהם נהרגו על מעברי החצייה. אנחנו יודעים שבשנת 2019, למשל, 15% מההרוגים במעברי החצייה נהרגו במעבר חצייה עם רמזור, כלומר גם הרמזור במעבר החצייה לא מגן על הולכי הרגל. בקיצור, עטילה, אלכסנדרה, נראה שבאמת הולכי הרגל מופקרים בישראל, לא רק בתשתיות, מבחינת מדרכות רחבות וראויות, מבחינת נגישות לאנשים עם מוגבלויות, אלא באמת גם בפן הזה, הבטיחותי, הכל כך קריטי הזה, כדי לשמור על חייהם של הולכי הרגל ולמנוע את התפקותם. אוקיי, אסף, בוא נצרף אלינו את ליאור שטיינברג, שהוא מתכנן עירוני, הוא מייסד חברת Humankind, שלום. שלום. יש לך הסבר לתופעה הזו? ההסבר היחיד שלי לתופעה זה שאנחנו ממשיכים לעצב את המרחב העירוני שלנו בשביל להעביר כמה שיותר מכוניות, כמה שיותר מהר, במקום לתכנן מקומות שהם בטוחים להליכה, למעבר. אז ליאור, קח אותנו לאותם מקומות כן בטוחים ממה שאתה מכיר בעולם, איזה פתרונות יש? לדוגמה, אוסלו, שנה שעברה, בפעם הראשונה בהיסטוריה, הם הצליחו להגיע לאפס הרוגים, הולכי רגל ורוכבי אופניים בעיר, עיר שיותר גדולה מתל אביב. ומה שעשו שם זה פשוט צמצמו, אנחנו רואים גם בתמונות, צמצמו את הצמתים, צמצמו נתיבים, הקביעו מעברי חצייה, שינו הסדרי תנועה. הבליטו אותם בצבעים מדהימים, זאת אומרת, יצאו לגמרי מהזברה. הם חיסלו את הזברה. מהזברה. כן. אנחנו עוברים מאזורים שמהנדסי צנועה מעצבים למתכנני ערים שמבינים את ההליכתיות, מבינים את רכיבת האופניים, ובעצם מראים לנהג שהוא צריך להיזהר. כמה אנחנו מאחור בהיבט הזה? זאת אומרת, אנחנו לא מסוגלים לצאת מהקונספציה. אנחנו תקועים בשנות ה-60, אולי ה-70, ואנחנו גם ממשיכים ללמד את מהנדסי התנועה באוניברסיטאות, את אותם הדברים שלימדנו לפני 30 שנה, אנחנו מעצבים את רחובות העיר. אבל עליות, תראה, זה נראה ממש, איך אני אגיד את זה? כמעט מתבקש. להגיד, וואלה, בוא, אני כבר לא צובע בשחור לבן, שהלבן בכלל הולך לדהות אחרי שבועיים, אלא אני הולך על משהו יותר אגרסיבי, יותר בולט, יותר... למה זה כזה מורכב? אני חושב שזה שילוב של, קודם כל, האם אפשר חוקית לעשות את זה, האם משרד התחבורה מאפשר, וגם לצאת טיפה מהקונספציה. לא, אנחנו מדברים על משרד התחבורה, שהם ישנו קצת את החשיבה, הם תקועים על השחור לבן הזה. אני מסכים לגמרי, אנחנו צריכים לשנות, אנחנו פשוט צריכים לשנות את הדרך שבה אנחנו חושבים. מעבר חצייה זה לא רק איזה מקום שהולך הרגל יכול לעבור בו, אם נהג המכונית שם לב. כן. אלא זה בעצם המשך של המדרכה. ליאור, תודה לך. ואסף, מה אומרים בעצם במשרד התחבורה? למה הם תקועים בשנות ה-60? אז בעצם כל התשתיות העירוניות לא נמצאות באחריות משרד התחבורה, אלא באחריות הרשויות המקומיות, וכשכל רשות מקומית יכולה להחליט לעצמה מה לעשות, סביר להניח שפחות מהן יבחרו בפתרונות מתקדמים, כמו למשל מיתון תנועה, הורדת מהירות המכוניות בערים, מרחבים יותר להולכי רגל מתוך המרחב הציבורי, ובעצם הדבר הזה שאנחנו דיברנו עליו לא פעם, ובטח לא פעמיים של העברת אחריות מהשלטון המרכזי, כזי, לרשויות המקומיות, בכל מה שנוגע לתשתיות, גם להולכי רגל, גם לרוכבי אופניים וקורקינטים חשמליים, ואנחנו רואים בסופו של דבר את התוצאות בשטח, כי בסופו של דבר את הבן אדם שרוצה לעבור כאן מאחוריי במעבר חצייה בבטיחות, לא מעניין מי אחראי על מעבר החצייה, מעניין אותו שמישהו ידע שקיים בכלל מעבר חצייה. אסף זגזג, תודה רבה על הדיווח הזה, כאמור.